אני יעל עצמוני, אומנית רב-תחומית, קרמיקאית וראש המחלקה לעיצוב קרמי וזכוכית. המחלקה לעיצוב קרמי וזכוכית היא אחת המחלקות הראשונות בבצלאל ומהטובות והמובילות בעולם. הלימודים נעים בין היצירה העיצובית ליצירה האומנותית ומתאפיינים בתבונת כפיים, מחשבה ומקצוענות. אצלנו תמצאו את הקשר בין מסורות עתיקות לטכנולוגיות מתקדמות. VR, הדפסות תלת מימד, בינה מלאכותית וזרוע רובוטית, כלים מגוונים לפיתוח שפה ודרכים חדשות לביטוי בזכוכית ובחומר. כל אלה מתקיימים תוך מפגש אנושי וחם. המחלקה שלנו היא בית. אצלנו תחקרו את מהות החומר ותלמדו למצוא את הטכניקות הנכונות לרעיונות שלכם, כמו שרק קרמיקה וזכוכית יודעים לבטא. במהלך הלימודים תיקחו חלק בשיתופי פעולה עם חברות מובילות בארץ, כמו פוקס הום, סטימצקי, החברה להגנת הטבע ומלונות איסרוטל. ובנוסף, תוזמנו להשתתף בקורסים בינלאומיים בשיתוף עם אוניברסיטאות כמו מקררה אוגנדה, קובלנס גרמניה ואריטה ביפן. אצלנו תוכלו להתפתח וללמוד עם צוות המרצות והמרצים הטובים והמובילים בארץ, לצד אומנים ויוצרים בינלאומיים בולטים. הבוגרות והבוגרים שלנו מציגים בגלריות ובירידים ומשפיעים על הנוף המקומי והבינלאומי בתחומי העיצוב, האומנות והקראפט. אז למי שיש את התשוקה לגעת בחומר, מי שמעוניינת ליצור ולעוף עם קרמיקה וזכוכית, מי שרוצה להפוך את החלום בחומר למציאות, מקומכם איתנו.